נכנסים לשטח בנוי, יש לנו שעה לצאת מצד שני. זה לא אמור להיות מסובך, אנחנו רק מנקים את השאריות. יש שם בית מלון שנקרא סן טרופז. עד סן טרופז זה טיול שנתי. יוני 1982, היום הראשון למלחמה. אני מוצא את עצמי בטנק עם 3 אנשים שאני לא מכיר. וואלה, מי המפקד כאן? אני מוצא את עצמי בעולם שאין לי מושג איך נכנסתי לתוכו. איך קוראים לך? שמוליק. שמוליק, אל תאכזב אותי. ואיך אני יוצא ממנו. אש! שמוליק, אש! אש! הטנק הזה גם הוא. אתה מבין מה אני אומר לך פה? אני צריך עזרה! אני תקוע כאן איתך, עם נהג שלא יודע לקרוא שעונים ועם תותחן שלא יורה. לא הולך למות כאן בגללך! יש לך ילד, נכון? לחץ עליו אתה. אם אתה תישאר לעמוד שם אתה תמות! זה לא מניע לי, שום דבר לא עובד, זה לא מניע! יורים עלינו! אי אפשר לנהל מלחמה בטינופת הזאת. Welcome to Lebanon, סוף.